שמי דוב פיקלר, אני מנהל את מרכז השירותים של יד שרה בקריית אתא. נסענו יחד עם עשרות מצרכים בחירום ובשגרה. אנחנו צריכים לקראת החגים הרבה ציוד נוסף בשביל להביא את כולם מבתי חולים הביתה. אנא, תרמו ביד רחבה, אנחנו זקוקים לכם. תוכלו להעביר את התרומה ישירות לסניפינו, או הייגו כוכבית 6444. ומאחלת לכם שנה טובה, שנת בריאות וכל טוב.